רק למי שיש לו את כל מאפייני החיים הוא יצור חי. בעלי חיים, צמחים והאדם הם יצורים חיים, ולהם מאפיינים משותפים. כולם נושמים, כולם אוכלים ומפרשים, כולם נעים ומתרבים, גדלים ומתפתחים, יוצאים תקשורת עם הסביבה, כולם מתים בסופו של דבר. זו דרך החיים, זו דרך החיים. זו דרך החיים, זו דרך החיים. רק למי שיש לו את כל מאפייני החיים הוא יצור חי. בעלי חיים, צמחים והאדם יצורים חיים, ולהם מאפיינים משותפים. כולם נושמים, כולם אוכלים ומפרשים, כולם נעים ומתרבים, גדלים ומתפתחים, יוצאים תקשורת עם הסביבה, כולם מתים בסופו של דבר. זו דרך החיים, זו דרך החיים. זו דרך החיים, זו דרך החיים.